שאני קטן. הלוואי והייתי יכולה לפגוש את מלי רשף במציאות. אני יושב בורקס העגלה 4 היי, אני לירי, בת 15 מגדרה. אני זוכר ימים יפים כמזגן עם טלוויזיה חינוכית, כשעוד היה ללחם טעם, לא כמו זה של הפרחית. איך התרגשנו ככה סתם מפתיחה של עוד פחית. כשראינו אסקימו לימון אני צחקתי, את בכית. יוקר המחיה פתאום דופק אצלי בדלת, נכנס בלי הזמנה כמו וואחד קפה מצלצלת. פותח מקרר, רואה שם גבינה מקולקלת. אני עובד עצות, העגבניה מזמן מובטלת. ווואלה מה בסך הכל אותי מנחם, מודה לאלוהים שאני לא פה איתכם. היום כבר לא טרוד בלחפש פתרון, אומרים בסוף צוחק מי שצוחק אחרון. איי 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 איי. הפסקת אש אומר מגיש מבלי לחשוש, ואת שוב מקטרת שאין לך מה ללבוש. יוצאת לברבוניה לדפוק שם את הראש, עזבי כבר את הסטורי, הביטי על האוש. חצי מתל אביב כבר לא סגורים על המגדר, הכל רגיש, הכל נגיש, הכל אביש, הכל מותר. פתאום מוצא את עצמך אחרי כוסית באיזה בר, מפלרטט עם מלצרית ומגלה שזה מלצר. ווואלה מה בסך הכל אותי מנחם, מודה לאלוהים שאני לא פה איתכם. היום כבר לא טרוד בלחפש פתרון, אומרים בסוף צוחק מי שצוחק אחרון. צוחק מי שצוחק אחרון. מי שדוחק חיפזון, מי שמוחק עיפרון, שמנקנק את האוזון, שמלקק חילזון, שמספק סירחון, שמתפנק בקישון, שמסתרק בתיכון. וואו.